אני מזמינה אותך לקחת נשימה עמוקה ולנשוף, ולאט לאט קחי נשימה עמוקה נוספת ונשפי. קחי עוד נשימה עמוקה ונשפי. הרגישי איך אט המרחב שלך נעשה שלב יותר ויותר, ואת רגועה ונינוחה. קחי עוד נשימה עמוקה ונשפי. נשמי עמוק ונשפי. אני מזמינה את ההדרכות שלך. אני מזמינה את ההדרכות שלי. אני מזמינה את ההדרכות של החיבור בינינו, לתמוך בתהליך ריפוי הלב וחיבור ללב. הרגישי איך את נעטפת בשלווה. איך הרוגע הנעים מתפשט בגופך. הניחי לעצמך להרגיש את הנינוחות ואת ההוויה שלך. איך את כאן במלואך. את שמורה, מוגנת ובטוחה. ראי אותך מאוחדת עם סך חלקייך בתהליך. הזמיני, דמייני, ראי את האדם או האישה שמולו או מולה יש לך כעס, כאב, איזשהו עניין שאינו פתור. ממש תראי אותה מולך. ועכשיו, כשאת רואה אותו או אותה מולך, אמרי לו או לה את כל מילות האהבה, את כל הטוב והאהבה שאת רואה בו או בה, את כל הדברים היפים שאת רואה בו או בה. את הטוב שהראה או הראתה לך. את המילים הטובות שאמרה או אמר לך. הזכירי לה שהיא אהבה. הזכירי לו שהוא אהבה. האירי בתוכו, בתוכה, את האור הטהור שבו. אמרי לו או לה את כל הטוב שאת רואה
בה ובו. אמרי, אני משחררת אותך, מהחוזה בינינו. אני מבקשת סליחה על החלק שלי בחוזה. אני סולחת לך, על כל מה שעשית, אמרת לי. והזכירי לעצמך שהוא או היא הינם שחקני משנה בתסריט הנשמתי שלך. אמרי לה או לא, אני משחררת וסולחת. דמייני איך הלב שלה, יוצא למרכז ביניכם, ועל ליבו ליבה. החלק הקטן, מעין נקודה על ליבו, שהוא החלק שלך בליבו או ליבה. ועכשיו הוציא את ליבך למרכז, וגם החלק הקטן שלו או שלה על ליבך. ואתה ראי איך שתי הלבבות מתערבלים, ממש מתנקים. תני לזה זמן. הערבול קורה. ראי איך את הם מתנקים. וספירלה עדינה יורדת נגד כיוון השעון ומנקה את שתי הלבבות. הזרימי לתהליך סליחה. אמרי את כל מילות הסליחה שעולות לך עד שיתנקו לגמרי. היי ברגע, נשמי לזה. אמרי עוד מילים של סליחה, של אהבה, של חמלה. עד שתראי אור עצום במרכז, ושהלבבות נקיים לגמרי. העניקי לעצמך את הסליחה והחמלה. הרגישי איך השלווה עוטפת אותך. הינך אור עצום של קבלה וחמלה. אמרי לעצמך, אני אהבה. החזירי את הלב שלו, שלה, אליו חזרה לגוף. וראי איך הלב שלו או שלה נקי. בתדר חדש מוזרם לגופו או גופה. תראי איך כולם מלאים באור. היפרדי ממנה וממנו וביקשי שתשוב למקומה. וכעת החזירי את הלב הנקי שלך לליבך, והזרימי את התדר החדש
בגופך, שיהיה מואר לחלוטין. היי ברגע, ראי אותך מוארת באור עוצמתי, נטפטף טל בראשיתי, מהטל הראשוני, הטהור של הבריאה. ואת חזרי לכאן ולעכשיו. הודיה להדרכות.